בני מולר, זיכרונו לברכה, וזאב הירשברג היו חברים לאורך שנים רבות. זאב היה זה שהביא את בני לטלוויזיה הקהילתית של גמלאי רמת גן. את הסרט על זאב התחיל בני לעשות לאחר שכבר חלה. לצערי, הוא לא הספיק להשלים את המלאכה. ראיתי זכות לעצמי להשלים אותה. הסרט הזה מוקדש לזכרו. אני בן יחיד. איפה נולדת? אני נולדתי בברלין. הוריי היו, איך שזה נקרא, נישואין מעורבים. אמא הייתה נוצרייה, אבא היה יהודי. בבית חגגו את החגים הנוצריים. וקיבלתי גם שיעורי דת מדת היהודית אחרי שעות הלימודים הרגילות, אחרי הצהריים, על ידי הקהילה. אז אני ידעתי גם שיש חנוכה, שיש פסח. אם אני מסתכל אחורנית, אז הבית הזה היום נקרא בית מתבולל. אנחנו לא היינו ציונים והיינו רחוקים. היות ואבא היה חייל בחזית בזמן מלחמת העולם הראשונה, הדעה שלו הייתה שגרמניה זה הארץ שלו והוא שירת בחזית. כשהיטלר עלה לשלטון, אז חשבו שזה גם יגן עליו בפני כל מיני צרות. והשבר הגדול היה אחרי ליל הבדולח. בקטע הזה אני בן 13. אני עמדתי ממול החנות וראיתי איך שנהרסת החנות עם אבנים ועם כל זה. אמא ואבא הלכו לחנות וניסו לסגור את החלונות השבורים באיזושהי צורה. אז בדרך הביתה, שזה לא היה רחוק, הוא גם הותקף ככה, קיבל מכה לפנים. איך אתה מרגיש שאתה רואה דבר כזה? נורא מפחיד, ואתה יודע שבתי כנסת עולים באש, ובית כנסת גם לא היה רחוק, אז אתה רואה את עמוד עשן. כן. אז זה היה נורא. ואז כבר ידעו שהיהודי בגרמניה בתקופה הזאת הוא הפקר. אבא ניסה לברוח לבלגיה, תפסו אותו. היה לו מזל, לא הכניסו אותו למחנה ריכוז, אלא הוא חזר הביתה. היום שוכחים שהעולם בזמנו נסגר כלפי יהודים. אז האפשרות היחידה בשביל לצאת, זה לצאת להכשרה. היינו 60 איש בהכשרה. יום בהיר אחד, לקראת סוף שנת 39, הודיעו לי, תשמע, יש סרטיפיקט, הוא נעול בשגרירות הבריטית בברלין. צא הביתה, תתחיל, תתכונן, תסדר את הדברים, את הניירות, את החפצים, תתכונן לעלייה. בהתחלת שנת 40, כבר יש מספר חודשים מלחמה, שעוד יש אפשרות שיהודי יצא מגרמניה, זה משהו בלתי מובן. זה שאני יצאתי, זה מזל. זאב מגיע עם בני נוער כמוהו לכפר הנוער שפיה. שם הוא לומד ועובד. בהמשך הוא מצטרף לקיבוץ חמדיה בעמק הירדן. באותו זמן באירופה משתוללת המלחמה, והיהודים נשלחים לגטאות ולמחנות. לפי שעה, הנאצים לא מגרשים את המשפחות הגרמניות המעורבות. זאב שומר על קשר מכתבים עם הוריו באמצעות הצלב האדום. במכתבים אלה לא ניתן היה לכתוב אלא מילים ספורות. הם היו אות חיים בלבד. בשנת 1944 זאב מתגייס לבריגדה היהודית, נשלח לאפריקה, ועם תום המלחמה מגיע לאירופה כחייל בצבא הבריטי. חבר מהמחלקה שלי יצא לברלין. נתתי לו את הכתובת שידעתי מההתכתבות צלב אדום, שיגש לאמא אם יהיה לו זמן. הוא באמת מצא את אמא, הביא לי מכתב. על סמך המכתב הזה קיבלתי חופשה שבועיים להיות עם אמא בברלין. אמא הצליחה לקבל מקום עבודה במטבח
בצבא האמריקאי, אחרי המלחמה. שם הייתה גרמניה אחת שידעה לקרוא מהקפה. והיא קראה לה מהקפה, והיא אמרה לה, תשמעי, מישהו מאוד קרוב, עוד מעט יבוא, יבקר אותך. אני הגעתי לפנות בוקר לברלין, ארוסה. היות ואני הגעתי במדים בריטים עם הסמל מגן דוד על השרוול, כשהיא חייל של הבריגדה. וכבתור חייל בארץ כבושה אני יכולתי להרשות לעצמי לפרוץ את דלת הכניסה, שעשה כמובן רעש גדול. השכנים התעוררו, ראו חייל בריטי, סגרו מהר את הדלתות, ונכנסתי לאמא, כמובן שבכינו שנינו, ואני נורא שמחתי למצוא גם את אמא במצב בריאות פחות או יותר בסדר, ואחר כך שמעתי סיפורים. אחד הסיפורים שזאב שמע מאמו הוא סיפור ידוע שאמו נטלה בו חלק ונעשה עליו סרט קולנוע. הסרט מתאר כיצד ב-1943 אספו הנאצים את החלק היהודי במשפחות המעורבות וריכזו אותם במטה הגסטאפו כדי לשלוח אותם למחנות ההשמדה. החלק הנוצרי של אותה משפחה התאספו לפני הגסטאפו קיימו את ההפגנה של מספר ימים. זה לא רק סרט, אלא בשבילי הסרט הזה מעורר המון דברים. ההפגנה הזאת הייתה לה הצלחה. הגרמנים לא הלכו בכוח נגד המפגינים, הסיבות הן לא ידועות, אבל התוצאה היא שהיהודים שישבו ברוזנשטראסה בגסטאפו שוחררו, וביניהם גם אבא שלי. אחרי שהוא השתחרר, כמובן הוא לא ישב בבית, היה מוכרח לעבוד בעבודת מאוד מאוד קשה, וכתוצאה מהעבודה הזאת הוא לקראת סוף 43 הלך לעולמו, תודה לאל, בבית חולים. אני פשוט היום מקנא במשפחות האם שלקחו את היטלר ברצינות. כל מה שהיטלר ביצע הוא כתב בספר מיין קאמפף. אילו היו קוראים את הספר בעיון, היו יודעים בדיוק לקראת מה הוא הולך. אמא התגיירה אחרי גמר המלחמה, ואני חושב שהיא מצאה לנכון פשוט אחרי שאבא כבר איננו, לקשור את גורלה עם גורל העם היהודי. שרלוטה, אמו של זאב, המשיכה אחרי המלחמה להתגורר בברלין, ונהגה לבוא ארצה מדי חורף לבקר את המשפחה שזאב הקים. אחרי המלחמה, הבריטים פרקו את הבריגדה היהודית. זאב התנדב להישאר באירופה והשתתף בארגון מבצע הבריחה, שבו הועלו ניצולי השואה במחתרת לארץ ישראל. זאב חזר ארצה, התגייס לצה"ל והשתתף בקרבות מלחמת העצמאות. עשיתי ליווי שיירות, גשר, בית השיטה, שירתתי בגולני עד כיבוש אלעד, ואחרי כן בסופו של דבר עברתי לחיל האוויר ויצאתי לפנסיה בשנת 71 מטעם חיל האוויר בדרגת רב סרן. ניסיתי, הקמתי משפחה שיש לי 2 בנים, 6 נכדים, וזהו, פנסיונר מאושר.